לפני שהתכנסה המליאה לדיון הראשון בכנס החורף, ורגע לפני שחזרו להתנצחויות ולמאבקים הפוליטיים, התאספו היום חברי הכנסת בכניסה למשכן להתחבק. אני חושב שהמושב הולך להיות מושב כנראה חם מאוד, ולא יהיו בו כנראה המון חיבוקים, אז חיבוק אחד בהתחלה אולי ישפר את האווירה למושב מאוד מאוד צוער שכנראה יהיה. הנה אתה עומד במילתך ועומד להתחבק עם 77 מחבריך, לפחות עם אלה האנשים שיגיעו, אולי יגיעו יותר, אולי יגיעו פחות. חיבוק גדול, כך הוגדר האירוע על ידי יוזמיו, שדרן גלי צהל בני בשן וחברי הכנסת דניאל בן סימון וזאב ביאלסקי. אך הציפיות לא התממשו. במקום 78 חברי הכנסת שהסכימו להתחבק, הגיעו לרחבה כ-30 בלבד. מספר הפוליטיקאים המצומצם לא גרם למארגני החיבוק להתאכזב. חברי הכנסת שלא הספיקו להגיע לחיבוק הגדול, הצטרפו לחיבוקים קטנים רבים. אני אומר לכם, יש פה היום עשרות חברי כנסת שהוכיחו שיש פה אחדות בעם ישראל, ששמים שיקולים בצד. שהולכים למשלת אחדות? שהולכים ביחד לטובת עם ישראל. את האירוע סיקרו עשרות אנשי תקשורת, מספרם הפעלה על מספר חברי הכנסת המשתתפים. ואם המטרה המרכזית הייתה למשוך את תשומת הלב של העיתונאים, כמו שטענו חברי הכנסת המתנגדים, היא בהחלט הושגה. דקה אחת חיבוק עלולה לגרום לציבור לחשוב שיושבים פה מטומטמים או ליצנים. לחיבוק לא הגיע אף נציג של המפלגות הערביות, מרץ ויהדות התורה. חברי הכנסת שכן הצטרפו לאירוע, ניסו להקרין כמה שיותר אהבה כלפי חבריהם מהסיעות האחרות. זו התחלה של חברות נפלאה. זו הצגה טובה. לא בטוח שיהיה כאן אחדות, אבל אחרי חיבוק כזה בטוח לא יהיו מכות, לפחות בשלב הראשון. בין המתחבקים היה גם חבר הכנסת בנרי, הידוע בדעותיו הקיצוניות. הוא אמנם הסכים להתחבק, אך לא עם כולם. תאמינו לי, זה שיא בלתי רגיל. אני אמרתי זבולון, מי שנכנס איתי לטנק נגד אויבי ישראל, אני מחבק אותו משמאל ומימין. וגם חברי הכנסת המתחבקים זכו היום לעידוד לא צפוי במיוחד. חברת הכנסת לשעבר ואשת העסקים פנינה רוזנבלום. אני עמדתי בצד, בואי, אנחנו רוצים אותך, רוצים לתת לך חיבוק. אז אמרתי, את יודעת מה, אני מוכנה לתת חיבוק רק בשביל לעודד אותם שהם ימשיכו עם חיבוק אחד גדול, לעשות את הדברים הנכונים שצריכים לעשות בכנסת החשובה הזאת. אולי חיבוק היה גימיק תקשורתי, כמו שטענו רבים, ואולי ניסיון אמיתי לקרב בין הפוליטיקאים. ולמרות שהצליח רק חלקית, הוא בהחלט הכניס לרגע רוח חיובית לכנסת, לפני שהיא ממשיכה במאבקים. תודה רבה, חברים. אנחנו מחכים ליוזמה הבאה שלך, בני. מקשיבים, מאזינים ומחכים לזה. תודה, מתוק, תודה.